בני ובנות משפחת רבין היקרים, כבוד נשיא המדינה שמעון פרס, יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, ראש הממשלה בנימין נתניהו, נשיא בית המשפט העליון אשר גרוניס וכל שופטי העליון, שרים, חברי כנסת בהווה ובעבר, קהל נכבד, חברי חוג 4 בנובמבר של מפלגת העבודה, המציינים יום-יום זה 18 שנים את רצח ראש הממשלה רבין, שהיה יושב ראש המפלגה שלנו. מי שביום הרצח היו תינוקות בני יומם, ומי שנולדו אחריהם, כבר לא יודעים לענות על השאלה שכל מי שהיה ילד ומעלה יודע למלמל את התשובה עליה מתוך שינה. איפה היית כשרבין נרצח? הילדים האלה הם היום בוגרים על פי חוק, מתגייסים בימים אלה לצה"ל, רשאים לבחור לכנסת, מתכננים את העתיד. אבל כל מי שעמד על דעתו זוכר. אני זוכרת שביקשו ממני לשדר מהעצרת, אבל לא הרגשתי טוב, הייתי בהיריון מתקדם עם בתי הקטנה ונשארתי בבית. היום היא כמעט בת 18, בי"ב ואוטוטו מתגייסת. מדהימה התחושה המשותפת לרבים כל כך, שמצד אחד נצח חלף מאז, ומצד שני זה קרה לפני שנייה אחת בדיוק. אין לנו בעיות שכחה. זיכרון הרצח חקוק בנו באופן משמעותי, מכונן, טראומטי ובלתי נשכח, אבל גם מאוד מאוד אישי או קבוצתי. כי אם יש משהו שעדיין, למרבה הצער, לא הצלחנו לעשות, הוא לכונן לנו אתוס לאומי משותף סביב הרצח. ואתוס לאומי משותף אין משמעותו שנסכים אלה עם אלה בכל. להפך, העימות האידיאולוגי הוא נשמת אפה של הדמוקרטיה. ועל נשמת אפה של אותה דמוקרטיה אני מדברת. כי יש דברים שאינם שנויים במחלוקת. העובדה שאנחנו עומדים כאן, מספידים ביום ממלכתי מיוחד, מיוחד במינו, ראש ממשלה בישראל, היא בשל העובדה שהוא נרצח, ולא סתם נרצח, הוא נרצח בשל דעותיו. הוא נרצח משום שהוציא לפועל מדיניות שהאמין בה, ובגללה נבחר בבחירות דמוקרטיות להנהיג את המדינה. הוא לא הפתיע את בוחריו, כפי שעשו מנהיגי ימין שבחרו בצדק ללכת בדרך השלום. הוא עשה בדיוק מה שהבטיח. על כך נבחר, על כך נרצח. רצח פוליטי, רצח שמפורר את יסודות הדמוקרטיה. וכדי לאחות באמת את פצעי הדמוקרטיה, יש דברים שחובה לזכור ולא לשכוח, וזו חובה שחלה על כל המחנות הפוליטיים. לזכור. לזכור את האלימות באוויר שגעתה כל הזמן, והייתה קשה וחדה, ופרצה מבלי משים כל גבול לגיטימי של מחלוקת פוליטית. לזכור את ארון המתים הידוע לשמצה. את הדיון ההלכתי כביכול, ההתפלפלות האם מותר או אסור לרצוח ראש ממשלה. לזכור את ההסתערות על רכבו בהפגנה פרועה ואלימה סביב משכן הכנסת. לזכור את הלבשתו של ראש הממשלה שלנו, לוחם ומפקד מהולל בצה"ל, במדי אס-אס ובכפייה. לזכור את הפולסא דנורא, את גזרי דין המוות, את הפגנות ההסתה, שנראו אולי לרגע ככר פורה לפוליטיקה, אבל בפועל התירו דם. אז לא ידענו לאיזה תאומות של קנאות ורצחנות פוליטיים אנחנו עלולים להידרדר. אבל היום אנחנו יודעים איך מחאה והתרסה
וביקורת והפגנות קשות ככל שיהיו וכאלה שדמוקרטיה כן יכולה וצריכה וחייבת להכיל נטענות לאיתן בלגיטימציה לרצח. זה קרה בין היתר כי הציבור הנורמטיבי לא היה שם. ונדמה לי שאם יש לקח אחד לפחות שנלמד וטוב שנלמד, הוא הלקח שאין די בלבחור מנהיגים פעם בכמה שנים וללכת לישון שינה פוליטית. כן, יש לנו על הראש פרנסה וילדים ולימודים וצרות והנאות וטרדות ואתגרים ושאיפות וחלומות אישיים, אבל הרחוב הפוליטי אסור שיהיה מופקר לשוליים הקיצוניים, ויש לנו תפקיד לפקוח עין ולבקר ולראות שהמנהיגים הנבחרים מקיימים את הבטחותיהם, אבל גם לגונן על המנהיגים שנבחרו ולפקוח עין על הרחוב ולהיות בו לבל יבזז בידי גורמים קיצוניים, בין אם הרחוב הזה הוא כיכר ובין אם הרחוב הזה הוא צ'אט בפייסבוק. אני אנווט, הצהיר רבין בנאום שנשא כשנודעו תוצאות הבחירות לכנסת ה-13 בשנת 1992. זאת לא הייתה הכרזה דיפלומטית במיוחד. באופן כללי הוא לא הצטיין בלשון זהירה ולא היה פוליטיקלי קורקט, ואמר את כל מה שהיה על ליבו, ואני הנווט הזה פורש כמילים שבאו להעמיד במקום את מי שלדעתו התקשו לעכל את המנהיגות שלו ואת הניצחון שלו. אבל איש לא העלה על דעתו איזו משמעות עמוקה תהיה לאני הנווט, ועד כמה הן היו בבחינת הודעה על חזון שבכוונתו לממש, ולא איזה אמירה קנטרנית ליריבים פוליטיים. וכשאמר אני הנווט, הוא התכוון גם לאני אשתנה. אני חושבת שנייר הלקמוס הכי טוב לעומק מימושה של ההכרזה הזאת הם דווקא ערביי ישראל. הם שנטרו לו ולא סלחו לו על היותו שר הביטחון באינתיפאדה הראשונה ועל המילים הקשות נשבור להם את הידיים והרגליים, הפכו לאוהביו משום שניווט, וכשנרצח התייפחו והתאבלו עליו יחד עם כלל אזרחי המדינה. לא רק משום שהפך לאיש של שלום, ולא רק משום שהוקירו אותו על השינוי בעמדותיו כלפי הפלסטינים בשטחים, אלא גם משום שפעל לתקן את העוול המתמשך של הדרתם מהחיים הכלכליים והאזרחיים של המדינה. בכל פעם שאני מזכירה את שמו של יצחק רבין בקרב קבוצה של ערביי ישראל, סתם בשיחה או במפגש, תמיד יהיו אחד או שניים שיוסיפו עליו השלום. לא יצא לי מעולם לשמוע את העליו השלום הזה, שנאמר בהערכה ובצער על שום אדם אחר. מי היה מאמין שכך יגידו על שר הביטחון בעת האינתיפאדה, עליו השלום? מדהים איזה חוזקה פנימית הייתה לו לא רק לנווט, אלא גם לשנות סדרי עולם, כבר אמרתי, בלי להבין את רזי הפוליטיקלי קורקט. לעמוד כאן, על הדוכן הזה, כראש ממשלה ושר ביטחון, ולהודיע למשל שהוא משנה את הפקודות הצה"ליות כך שהצבא לא יפלה יותר הומואים. זה היה בעקבות החשיפה האישית של הפרופסור עוזי אבן, שסיפר את סיפור אפלייתו ורדיפתו בצה"ל. בלי למצמץ, בלי להבין אפילו על מה כל המהומה הגדולה, גרם לזה שצה"ל יהיה הצבא הראשון בעולם שלא מתעמר בהומוסקסואלים. וכך, בכל הזירות, ואין לי שום כוונה להפוך את רבין לקדוש, הכרתי אותו אישית על פני השנים כעיתונאית, קדוש הוא לא היה, אבל מנהיג כן, כי כמעט בכל צומת של מבחן המוסר והאומץ, בדברים הגדולים באמת, לא בשטויות, הוא התגלה במלוא העוצמות שלו. ממשלת רבין הייתה הממשלה האחרונה שהורידה את אי השוויון, מאז הוא קפא. בעשור האחרון הוא זינק למקומות שאנחנו צריכים להתבייש בהם. בתקופתו תקציב החינוך גדל ב-60%, לא פחות. 60%. 20 שנה עברו מאז נחתם הסכם אוסלו על מדשאות הבית הלבן. אנחנו ראינו בו פתח של תקווה
לפיוס היסטורי בין האומה הערבית הגדולה לבין מדינת ישראל וסיום הסכסוך בינינו לבין שכנותינו. אחרים הרגישו שמדובר באסון של ממש שמאיים על עצם קיומה של מדינת ישראל. מאז ועד היום שני המחנות הפוליטיים המרכזיים בישראל עברו תהליך של התפכחות. אנחנו כבר לא מצפים לשלום אוטופי של יונים צחורות ופרחים בקנה, ומעטים במחנה הימין ממשיכים לדבוק בשאיפה למדינה יהודית גדולה על כל שטחי ארץ ישראל השלמה, שלא לדבר על שתי גדות לירדן, זו שלנו זו גם כן. לרוב אזרחי מדינת ישראל ברור היום שלעולם לא נוכל לחנך את הפלסטינים ולגרום להם בכוח לברך על המפעל הציוני המפואר שלנו, לחגוג את עצם קיומו. אין לנו שליטה על החלומות שלהם, אבל יש לנו שליטה על הגורל שלנו. אנחנו, חברי הבית הזה, אחראים לייצר מציאות שבה לצד הבחינה המפוכחת הביקורתית של השינויים האסטרטגיים במזרח התיכון, אנחנו ממשיכים לפעול כל הזמן ליצירת עתיד בר קיימה עבורנו ועבור הדורות הבאים. את אדוני ראש הממשלה, שמעתי אותך גם בהר הרצל, עת להפסיק לחפש מי צודק ומי אשם. אנחנו או הם. על השאלה הזאת כנראה שלעולם לא תהיה תשובה מוסכמת, ועדיף שננטוש את ההתדיינות עליה לטובת פעילות אקטיבית וחיפוש אחר פתרונות פרגמטיים שיאפשרו לנו לחיות בשלום עם עצמנו ועם שכנינו. הוויתור על המתכונת המקורית של הסכמי אוסלו גרם לחלקים שונים בחברה הישראלית להתחיל לצדד ברעיון המדינה הדו-לאומית. אני מכירה את הגרסה של המדינה הדו-לאומית כשהיא מושמעת מפי דמוקרטים אמיתיים, כמו חברי חבר הכנסת רובי ריבלין, כמו משה ארנס. הם באמת מאמינים במדינה הדו-לאומית שיש בה שוויון זכויות לכל אזרחיה. אבל האמת היא שהמדינה הדו-לאומית שעליה מדברים רוב המצדדים במצד ימין היא מדינה של סיוט מוסרי, אשר בינו ובין דמוקרטיה אין דבר וחצי דבר. מדינה שעצם המחשבה עליה מעוררת חלחלה. אתמול צוינו כאן 40 שנה למלחמת יום הכיפורים. 2,569 מטובי הבנים שלנו נהרגו בה, זה המספר הרשמי. אלפים נפצעו, רבים נחבלו נפשית באופן שאין לו תקנה, הצלקות מהמלחמה הזאת קשות מנשוא. היום אנחנו יודעים שמעבר לחשבונות הנפש על הכשל המודיעיני, המלחמה הזאת יכלה בסבירות גבוהה להימנע. היו שני מתווים על השולחן, אחד אבי שליח האו"ם, גונר יארינג, הוא דיבר על נסיגה מלאה מסיני, על שלום. לימין, מי שמימש את האופציה הזאת היה מנחם בגין המנוח. האחר היה הסדר ביניים עם נסיגה חלקית למיתלה ולגידי. סעדת אמר כן לשניהם. אבל בצמרת מפלגת העבודה, שהייתה אז בשיא כוחה הפוליטי והנהיגה את המדינה, היה רוב גדול בהובלתה של ראש הממשלה גולדה מאיר שלא להאמין בהסדר הזה. רק שניים התעקשו עליו ורצו בו. אני יודעת שיש כל מיני נרטיבים, אבל חקרתי כמיטב יכולתי. שניים רצו בו: משה דיין שהיה שר ביטחון ויצחק רבין שהיה שגריר ישראל בארצות הברית ועשה כל שביכולתו כדי לקדם את ההצעה האמריקנית. גולדה אף פעם לא אמרה לא לקיסינג'ר, ממש כמו שהיום אף אחד לא אומר לא לג'ון קרי. לא מספיק לא לומר לא. לא מספיק להיכנס לחדר ולצאת ממנו. לא מספיק להוכיח שאנחנו בסדר והצד השני אשם. את זה אפשר לעשות עד קץ כל הדורות. אז אגב, המכשול להסדר, לאותו הסדר ביניים, היה שסעדת רצה להכניס 700 שוטרים לשטח שישראל תפנה.
תמיד יהיו איזה 700 שוטרים, כמשל. תמיד יהיו סיבות מוצדקות לגמרי, שלא להגביה את החזון ואת האמונה, שלא לעשות מאמץ אמיתי, אפילו הירואי, להביא שלום. הדילמה הזאת שליוותה את צמרת מפלגת העבודה שהייתה אז בשלטון, היא היום הדילמה שלך כיושב ראש הליכוד וראש הממשלה. כשהזדמנות חדשה להסדר נפרסת בפנינו, מאוססת, רבת בעיות, אבל אפילו אתה דיברת שלשום במליאה על כך, על השינוי ההיסטורי שעובר על חלק ממדינות ערב. ואתה גם שב ומצהיר שחזון שתי המדינות מקובל עליך. אי אפשר לבקש ממך להזדהות פוליטית עם רבין. אני מאוד מכבדת הבדלים פוליטיים, אבל די לנו שתזדהי עם מנחם בגין המנוח, שעשה מה שגולדה לא עשתה. לא עצם את העיניים, לא סתם את האוזניים. בשבוע שעבר הייתי במפגש של המשמרת הצעירה של מפלגת העבודה, שנועד לצרף למשמרת תומכים צעירים חדשים. בשלב השאלות שאל אותי אחד הצעירים החדשים, אם לא צריך לרדת כבר מהרעיון הזה של שתי מדינות לשני עמים, כי ניסינו את זה כל כך הרבה פעמים וזה נכשל. זאת שאלה שחוזרת כל הזמן, ובבסיסה יש קביעה עובדתית לכאורה שניסינו. ניסינו ונכשלנו, אבל זה לא נכון. הרי מעולם לא ניסינו. התכוונו, כן, רבין התכוון, באמת ובתמים. הוא גם היה מסוגל להוביל את המהלך הזה, להוציא אותו מהכוח אל הפועל על כל מורכבויותיו, קשייו, סיכוניו, אבל הוא נרצח. הוא נרצח לפני שניסינו. כל פעם שניסינו שלום לא התאכזבנו. השלום עם מצרים לא אכזב אותנו, הוא מוכיח את עצמו עד היום. השלום עם ירדן לא אכזב אותנו. את זה לא ניסינו מעולם. הצענו להם הכל והם לא רצו. המשפט הזה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב. כאילו יש בו כדי לפתור אותנו באיזשהו אופן מהחובה הבסיסית לקחת על עצמנו במו ידינו את גורלנו. כן, ברק ניסה וניסה וניסה ונתן להם הכל בקמפ דיוויד, אבל הם לא רצו, כן. ואולמרט ניסה וניסה וניסה, אבל זה היה רגע לפני שהוגשו נגדו כתבי אישום. כולם נורא נורא ניסו. לך יש הזדמנות להוביל מהלך היסטורי, אדוני ראש הממשלה, שיבטיח את עתידה של מדינת ישראל כמדינה ציונית ויהודית ודמוקרטית. קח את ההזדמנות הזאת. די לאיומים ולהפחדות. איזו מנהיגות זאת שמגדלת את צעיריה לחיות בפחד תמידי מאיום קיומי יומיומי? איזה דור גדל לנו ששומע רק הפחדות כל הזמן? כן, צריך לקחת סיכונים בחשבון, להיות ערוכים אליהם בכל עת. אבל יש לנו גם אחריות לעתיד. ואין עתיד בלי אופטימיות. אין אופטימיות בלי חזון. הכל עם רגליים על הקרקע, אבל משהו לייחל אליו וליישם אותו. יצחק רבין היה אדם פרגמטי מאוד, פוליטיקאי, הרבה שנים פוליטיקאי, עם כוח סבל, סטמינה, נחישות. הוא ידע גם לשבת באופוזיציה, הייתי אצלו בחדר קטן מאוד בקריה, הוא יושב שם לבד. והוא ידע גם להנהיג כשהוא נבחר, בלי להתעייף, בלי להתפלג, בלי לפרוש כדי לעשות לביתו. דבר אחד הוא לא היה, הוא לא היה הוזה וחולם חלומות. רבין לא בחר בדרך השלום מתוך רומנטיקה, אלא משום שידע שזה מה שנחוץ למדינת ישראל. אתמול בבית הנשיא הוקרן סרטון של מרכז ההסברה על רבין, ובו הרעיון האחרון שלו בתוכנית מוקד אצל ניסים משעל. זה היה כמה ימים לפני שהוא נרצח. על מה הוא מדבר שם? על חיבוקים עם הפלסטינים? לא.
ומדבר על הפתרון המדיני בתור אינטרס ישראלי לשמור על המדינה היהודית, ככה הוא אמר. חובבי ציון, הוא אמר שם, לא חלמו על מדינה דו-לאומית. הוא השתמש בביטוי הזה, מדינה דו-לאומית, כבר לפני 20 שנה. רבין לא הלך לעשות שלום מתוך רומנטיקה. יותר מזה, הוא עשה את זה אפילו עם איזה מבע קבוע של רתיעה, הוא לא נהנה מזה. הוא פשוט ידע שזה מה שנדרש לעשות למען המדינה. הרתיעה שלו הייתה כל כך גדולה עד שכולם דיברו איך הוא יצליח ללחוץ את ידיו של ערפאת. כבר סיפרתי כאן שערב הנסיעה שלו לוושינגטון ראיינתי את לאה רבין ושאלתי אותה, הוא ילחץ לו את היד? הוא ילחץ לערפאת את היד? איך הוא יעמוד בזה? והיא ענתה שיהיה לו קשה מאוד, אבל שהוא הולך לעשות את זה. רבין לא דבק ברעיון שתי המדינות כי הוא היה מאוהב בפלסטינים או מאוהב בתהליך השלום. אם הוא היה מאוהב, אז הוא היה מאוהב במדינת ישראל, שלמען ביטחונה ולמען שלומה לחם ולמענה שילם בחייו. יהי זכרו ברוך.